כשהתבקשנו לחפש, לכתוב על שיר, כלשהו, אני רציתי לחפש משהו שהוא לא מוכר לי. הלכתי למשהו שאני לא מכירה בכלל. אני אומרת שאני התכתבתי עם השיר לנכן, שזה בעצם מכתב זיכרונות של שאול טשרניחובסקי. ושאול טשרניחובסקי, על פי מה שיודעים, ואנחנו יודעים מתוך הביוגרפיה, היה שובב לא קטן, היה חובב נשים. עוד מצעירותו, עוד מלימודי הרפואה בגרמניה, והשיר הזה שהוא כתב, כתב את השיר לנכן, הוא כתב לאהובה שלו, אחת הראשונות, והיא מתה מאוד צעירה, ממש תמיד בפנשותיו. כן, לא, אבל זה כנראה סיפור, כנראה שהסתבך משהו ש... ואז השיר שלי הוא כזה. זהובת שיער. זהובת השיער. הוי יונתי מלאך צהוב, בת כפר תמימה, אלייך קמתי מבוקר עד ליל, את מלאכי. רחקתי עד אלייך, נדדתי לאהוב בארץ אחרת. הוי יונתי מלאך צהוב, ליבי אינו חש בטוב. אנו ממרחקים נוגעים, ואיני שבע דמותך, וצעקתך מארץ ניחר. אוי יונתי מלאך צהוב, את תורת אמי נטשתי, ואת כל עולמך מכשפות ומזיקים מבריחים ופחדייך אורבים שחורים. הוי יונתי זהובת השיער, נשיקות פי אלייך, מגע ידי לגומות ידייך, על עטפך עד תשקוט האהבה. תודה.